הערכת מצב, ניתוח ענייני חדשות מרכזיים, עורך נדיר צור. ערב טוב, באולפן מנחם פרידמן עם העורך נדיר צור, בהפקה שירה מיידני והטכנאי גיא בן וייס. והערב בערכת מצב, האם הסדרי טיעון פוגעים באינטרס הציבורי? משדר מיוחד בעקבות הכרעת הדין במשפטו של משה קצב. תחילת דבר העורך. כמה שעות אחרי שפורסמה הכרעת הדין במשפטו של משה קצב, הופיע פרקליט המדינה, משה לדור, במסיבת עיתונאים שבה אמר, מערכת התביעה הכללית הובילה את הפרשה הסבוכה הזאת עד יעדה, חשיפת האמת ועשיית צדק. אכן, הרשעתו של אדם שנשא בתפקיד אזרח מספר אחת בעבירות שהדעת מתקשה לתפוס, היא הישג חשוב למערכת אכיפת החוק, למשטרה ולפרקליטות המדינה. אולם כפסע היה בין הרשעתו של משה קצב לבין הסדר טיעון שממנו היה נחלץ מהרשעה בסעיפי אישום קשים ומפלילים. לאחר מעשה, נכון לומר שהפרקליטות, פרקליטות המדינה, זכתה להישג רק בזכות הקשנותו של קצב, שביקש לנסות את מזלו בבית המשפט ודחה את הסדר הטיעון המקל. לפיכך, הורמו גבות לשם ההמשך דבריו של פרקליט המדינה באותה מסיבת עיתונאים. ההתנהלות של הפרקליטים, אמר, מעידה על הרמה הגבוהה של הפרקליטות. אני מבקש לשבח את הפרקליטים שעמדו בחזית הפרשה בשנה וחצי האחרונות. אני, אמר, עקבתי מקרוב אחר איכות העבודה וההופעה שלהם בתיק. כזכור, קבע נשיאת בית המשפט העליון דורית בייניש בדעת מיעוט שיש להוציא צו המבטל את הסדר הטיעון בתיק קצב. שלא כעמיתיה שאישרו את ההסדר, קבע הנשיאה באומץ. ההסדר עומד בניגוד בולט לאינטרס הציבורי ומחייב את התערבותו של בית המשפט, והוסיפה, נפלו פגמים של ממש בהסדר הטיעון. החברה הישראלית עדה לאחרונה להגברת השימוש בהסדרי טיעון. ההסדרים המכונים בהגה העיתונאית עסקות טיעון, עמוסים לעייפה קיצורי דרך והקלות. הם מקילים על המשטרה, שבמקרים רבים אינה מחויבת להשלים חקירת פרשות, הם מקילים על הפרקליטות שאינה מחויבת להתמודד עם הוכחת חשדותיה, לנוכח סנגורים מפולפלים, ומוסיפה לרשימת הישגיה עוד הרשעה. הסדרי הטיעון מקילים גם על הנאשמים שעונשיהם מופחתים. הם מיטיבים עם סנגורים הזוקפים לזכותם, הצלחה בחילוץ נאשמים מעונש ראוי, ועוד הם מקילים על השופטים, אלה סוגרים עוד תיק המאמיס על סדר יומם. בעבר סוכמו הסדרי הטיעון הרחק מעין השופטים. הנאשמים היו מודים בסעיפי האישום, הפרקליטות הייתה מבקשת עונש מוסכם, והשופטים היו פוסקים את דינם של עבריינים וגוזרים עונשים בהתאם. רק בראשית שנות ה-70, מי שהתגלתה השיטה בעת ערעור, אמר שופט בית המשפט העליון משה לנדוי, לא נוכל כנראה בלי השימוש במכשיר זה. הערכת מצב כאמור, האם הסדרי טיעון פוגעים באינטרס הציבורי? עמנו האורחת הראשונה שלנו בתוכנית הערב, עדנה בקנשטיין, נשיאה בדימוס של בית המשפט השלום במחוז תל אביב. שלום לך, כבוד השופטת לשעבר. שלום וערב טוב. השופטת בקנשטיין, בכורח הנסיבות בשנים האחרונות עלה נושא הסדרי הטיעון לקדמת השיח הציבורי. רבות הוזכר הנושא הזה גם בהקשר של אמון הציבור שלא כל כך זקוקה המערכת המשפטית. נשאלת השאלה, האם הסדרי הטיעון שבהיבט ציבורי עלולים להיתפס כדרך קלה שבה בוחרים הפרקליטות ובתי המשפט כדי לסגור עניינים בלי מאמץ די, מאמץ יתר, לברר את האמת עד לשורשי גורמיה של האמת. האם אין פגיעה של הסדרי הטיעון במערכת האימון הזאת של הציבור? אני בהחלט חושבת שהציבור יכול להבין זאת כך, כי מה שהציבור רוצה לראות זה שאם הוכחה אשמתו של אדם, או אם לא הוכחה, אם יש ראיות, אם אין ראיות, ולכן אכן כך הוא. העניין הוא שזה נולד, הנושא של הסדרי טיעון נולד בארצות הברית דווקא, בגלל העומס על בתי המשפט,
הפרטיטויות וכולי, שגמרו לסחבת גדולה מאוד. בארצות הברית הדבר הוא שונה, מפני ששם יש מושבעים, ואז גם מעורבות של שופט בהסדרי טיעון לא מפריעה כל כך. אצלנו, אני ממש אוסרת על עצמי ועל חושבת שאסור ששופט יהיה מעורב בהסדרי טיעון, כי זאת פגיעה אמיתית באמון בבתי המשפט. בהקשר של השאלה הראשונה שלי, אני רק יכול לצטט כאן את נשיאת בית המשפט העליון, דורית בייניש, ציטוט שבוודאי את מכירה אותו גם כן. כן, זהו, הסדר טיעון, אני רק רוצה שגם המאזינים ישמעו אותו, הסדר טיעון המקל במידה מופרזת בעונש, מערר את האמון במערכת האכיפה, פוגע בשוויון בפני החוק, ומעורר חשד של העדפת נאשמים, היא כאמור התבטאה בעניין הזה, באותה רוח, גם בעניינו של משה קצב. העניין הוא שדווקא שופטת בייניש נתנה גם פסיקה מהסוג האחר שמצטטים, שמעודד הסדרי טיעון. גם הנשיא שם גר בזמנו. יש אמרה מפורסמת שחוזרת על עצמה בפסיקה בעקבות קביעה שלו. הוא אמר, רב הנסתר על הנגלה, ולכן הוא כן עודד הסדרי טיעון עם הפרקליטות באה ומביאה אותם קביעה. וגם לנגד עיני כולם, גם, לפי דעתי גם הנושא של העומס, אבל בכל מקרה של הסדר טיעון, קודם כל בית המשפט אינו חייב לכבד אותו, והיו מקרים, היו מקרים שבית המשפט לא קיבל את הסדרי הטיעון. באמת עד כמה חשים עצמם שופטים חופשיים לחרוג מהסדרי טיעון, והאם בעצם חריגה כזאת במשפט אינה שומטת את הקרקע מההסדר, הסדר שגובש בדרך כלל מגובש כאמור בידי הפרקליטות? האמת היא שכאשר הם באים בפניי, אני יכולה לתפר על עצמי, כאשר באו בפניי עם הסדרי טיעון, דבר ראשון שאני עושה, אני מזהירה את הנאשם שאני כבית המשפט איננו מחויבת את פי הסדר הטיעון, והוא צריך לקחת את זה בחשבון שלא בהכרח לכבד אותו. זה דבר ראשון. דבר שני, הפרקליטות, כשהיא מגיעה עם הסדר טיעון, כשאני אומרת שוב פעם, שאני חושבת לעניין של העומס על בתי המשפט, צריך לקחת בחשבון שעל הסדר טיעון אין ערעור, זאת אומרת שהעומס הוא גם על הערכאה הראשונה וגם על הערכאה העליונה. כן? פוחת. על כל פנים, אני חושבת ואני יודעת שעצם הבאת הסדר הטיעון איננה בחינת כזה ראה וקדש. בית המשפט חופשי שלא לכבד אותה, ואני בהחלט חושבת שהיו מקרים שבית המשפט לא כיבד אותה. האמת שבדרך כלל כן כיבדו. אני כן רוצה לומר משהו בעניין נבחרי ציבור. בבקשה. אני חושבת שבנושא של נבחרי ציבור, לא רק שצריכים להיות זהירים בעשיית הסדרי טיעון, אלא הייתי מרחיקה לכת ואומרת, שלא לעשותם. בכלל לא לעשות, כלומר, לא לאפשר לפרקליטות להגיע להסדרי טיעון כאלה. כך אני רואה את זה. אני חושבת שכשמדובר בנבחר ציבור, הציבור צריך לדעת מה באמת קרה. אם בא נבחר ציבור ומודה בכתב האישום כפי שהוא, לא שהופחת או שהורדו ממנו אישומים או שהפחיתו מכובדה של העבירה המסוימת שהוא, אלא הוגש כתב אישום, הציבור צריך לדעת, עשה האיש את העבירה הזאת או לא. אם בא האיש ומודה ולקח אחריות, אז אולי הציבור לא ייכנס לכל אותם פרטים שהיום שמענו בנושא למשל של קצב. כן, כשאני יושב לפעמים, השופטת בקנשטיין, ליד רעייתי שנוהגת באוטו, ואנחנו מתקרבים יותר מדי לאוטו שנוסע לפנינו, הרגל שלי נשלחת באופן אוטומטי כדי לעצור, לברקס מה שנקרא, למעצור כדי לעצור את האוטו. מה את עשית? מה הייתה התגובה האינסטינקטיבית שלך, שישבת ושמעת על אודות הסדר הטיעון עם קצב, ואת כבר לא היית אז שופטת, אבל כאמור את הרפלקס הזה ברגל היה לך? אני לא זוכרת אם הייתי שופטת, לא הייתי כבר, כי אני באמת פרשתי רק השנה באפריל למעשה, אבל את אותם חושים כשופטת נסעתי אז ואני נוסעת היום, ואת אותם אמות מידה, אבל היום אני יכולה לדבר יותר, יכול להיות שהייתי על הקט. מה שאני רוצה לומר זה שאני לא האמנתי למשמע אותנו, פשוט לא האמנתי למשמע אותנו, כי אחת מן השתיים, או שיש פה עבירות מאוד חמורות וכו', והנה פתאום איזה... וזה היה מאוד מוזר. אני אומרת, to say the least, אני אומרת את זה באמת בלשון המתה.
זה היה מאוד מאוד מוזר בעיניי, דיברו על כתב אישום כל כך מפורט, ופתאום משהו כל כך אנמי, ואני לא יודעת, תשמע, מבחינתו של קצב, זאת הייתה טעות חייו. כן, כן. היום בדיעבד זה אין ספק. בדיעבד, מבחינת הציבור, ראוי היה שלא לעשות את הסדר הטיעון, לדעתי, כמובן, היום אנחנו כולנו חכמים בדיעבד, אבל אני מעריכה שאותם אנשים שחומר הראיות היה בפניהם, הוא לא היה בפניי, אבל שהיה בפניהם, והמלצת המשטרה, כמו שראינו עכשיו, זה סגלוביץ' וכולם, שהמליצו באופן מאוד ברור על אישומים מאוד חמורים, לעשות אני לא זה בלבל אותי. מה אני אומר לך? זה בלבל אותי. הייתי רוצה לסיום. כן, כן, זה בוודאי כך. הייתי רוצה באמת לסיום לשאול אותך בסוגיות כאלו של כתבי אישום בעניינים של יחסי ימין שהיו בחדרי חדרים, אף אחד לא היה עד למעשים האלה, תמיד בסופו של דבר זה גרסה מול גרסה, ושופט מוצא את עצמו שומע שתי גרסאות וצריך להכריע בין שתיהן. האם את חושבת שיש שופטים שמייחלים לעסקת טיעון שתפתור אותם ממצוקת חוסר הביטחון המוחלט שיש להם לקראת פסק הדין, לקראת גזירת הדין? אני לא, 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 אני בוודאי אולי יש כאלה, אני אינני יודעת, אני יכולה לדבר בשם עצמי, ואני לא, ואני אומרת שוב, שלפי, קודם כל, כשיש גרסה מול גרסה, זה באמת קשה מאוד להכריע, אבל בשביל זה שמו אותנו על הכיף, להשתמש בכל אותם כלים שעומדים לרשותנו, כדי להכריע בסופו של דבר, וזהו אמון הציבור בשופט שידע להכריע. בתיק הזה, אבל בתיק של קצב, זה לא שהיה גרסה מול גרסה, היו פה הרבה מאוד ראיות סומכות וראיות נוספות, לרבות שקריו של הנאשם שהצטרפו לראיות התביעה. אז בתיק הזה לא. אבל בגדול, אני, אם יש שופטים שלא רוצים להכריע והולכים להסדרי טיעון, לא רק בתיקים כאלה, זה עניין אחר. אבל אני בהחלט חושבת שזה לא תיקים אזרחיים שמגיעים איתם לפשרה. והשורה התחתונה שלך היא שאת ממליצה עם אישי ציבור להימנע, בכלל, להימנע מעסקות טיעון. לעניות דעתי, צריך הזכות הציבור לדעת מי הם נבחריו, ואי אפשר להסתתר מאחורי עסקאות טיעון. עדנה בקנשטיין, נשיאה בדימוס של בית המשפט השלום במחוז תל אביב. אני מאוד מודה לך על השתתפות שלך בתוכנית שלנו. לילה טוב. ועמנו עכשיו אורחנו השני בתוכנית, ניצב בדימוס יוסי סדבון, בעבר מפקד מחוז תל אביב וראש אגף החקירות של המשטרה. ערב טוב לך. ערב טוב גם לכם. טוב, אנחנו שמענו כבר את החוקרים של קצב מתראיינים באמצעי התקשורת, ואנחנו יודעים לגבי המקרה הספציפי הזה מה הם חשבו גם 5 דקות אחרי שהתחילה החקירה. אבל הייתי רוצה לשאול אותך בתור שאלת פתיחה, עד כמה באמת מקלים הסדרי טיעון על העומס של חוקרי המשטרה? זה לא מקל על העומס בכלל של חוקרי המשטרה. משטרת ישראל וחוקריה עושים מאמץ עצום לאסוף את כל הראיות. את ההחלטה האם עושים הסדר טיעון או לא עושים הסדר טיעון מקבלת את התביעה. כך שלמשטרת ישראל זה לא מעלה ולא מוריד, ההפך. לעתים הסדרי טיעון מקלים, מעמידים בספק בכלל את כל המאמץ המשטרתי ומרפים את ידי החוקרים, משום שהם עושים מאמץ עצום ובסוף זה מסתכם באנישה מגוחכת, וזה לא עושה את ההרתעה שאמורה לעשות חקירה, מעצר ועמדה לדין מהירה וגם חומרת הנישה. זאת באמת השאלה השנייה שלי, עד כמה פוגעים הסדרי הטיעון בהרתעתם של פושעים? אני לא יודע אם אפשר לקרוא לזה פגיעה, משום שכל הסדר טיעון צריך לשקל לגופו של עניין, ויש בהחלט הרבה מאוד מצבים שצריך להצדיק ואין אפשרות לנהל את המשפט בצורה אחרת, או הגיעו להסדר טיעון ראוי כך ששקלל גם את העבר של אותו אדם, גם את סוג העבירה, את האנישה שהוא היה צפוי לקבל, וחוסכים הליך משפטי ארוך, מתיש, ומפנים זמן מאוד מאוד חשוב ויקר של בית משפט לדון באותם תיקים שהנאשמים מקרישים שהם מעורבים בביצוע עבירה, ומאפשרים להם לעלות את הטיעונים שלהם בלי שיהיה עומס גדול מדי על בית משפט ועל מתדיינים אחרים. מכל מקום, הנושא של הסדרי טיעון באמת צריך להישקל
בצורה מדויקת, ויש מסע ומתן בין ההגנה והתביעה. דרך אגב, זה לא מקובל רק בישראל. בישראל, לפי מחקרים, יש כ-90% מהמקרים הסדרי טיעון. בארצות הברית זה אף יותר. כן, השופט בקנשטיין סיפרה לנו על כך, כן. כן, היינו ביחד באותה משלחת בארצות הברית, ומאוד התרשמנו מהיעילות של המשטר האמריקאי, אם כי אני מספק אם הייתי רוצה לחיות במדינה שכזו. כן. היית אומר שבתור חקירה, בתור חוקר במשטרת ישראל, כאשר אתה חקרת, ובין החקירות שאתה חקרת היו כמה מאוד מאוד מסובכות, אחת המטרות שלך, כאשר אתה מגיש את ההמלצה לפרקליטות, שמגישים את המסקנות מהחקירה המשטרתית לפרקליטות, אחת המטרות שלכם היא להגיע למצב כזה שימנע עסקת טיעון. היית מגדיר את זה כך? לא, אני לא חושב שאפשר להגדיר את זה. כל המטרה של חוקר היא לנסות להגיע לחקר האמת. ואם הוא רואה שהאדם אינו מעורב, הוא ממליץ לסגור את התיק, זה עסק חקירתי, לא פחות מזה שהוא ממליץ על להעמדה לדין. ההחלטה אם להמליץ על להעמדה לדין היא מורכבת מאוד, והיו גם כאלה שטענו שמשטרת ישראל לא אמורה להחליט האם להגיש את הוישום או האם להימנ... או לא להגיש את הוישום ולהשאיר את זה להחלטת הפרקליטות. הטעם פשוט להימנע זה פשוט למנוע ביקורת על משטרת ישראל, למה היא מליצה ככה ולמה הפרקליטות חתמה אחרת. אני חושב שמשטרת ישראל מחויבת להמליץ, היא מכירה את התיק לטעמי בצורה הטובה ביותר, היא ראתה והתרשמה באופן ישיר מהעדים, היא לא רק קיבלה נייר שצריך לשקול ממנו האם באמת העד אומר אמת או לא אומר אמת וכמה חיזוקים יש לעדות שלו, ובכל אופן משטרת ישראל גם צריכה לבדוק את עצמה, את כסך הראיות ולעשות את כל השיקול ולהגיש המלצה מסודרת. אני רוצה להדגיש שמדובר בהמלצה בלבד, ולא בהחלטה. ההחלטה היא בסמכות בלעדית של הפרקליטות, והיא זאת שצריכה להתמודד מול בית משפט, והיא זאת שצריכה להחליט האם יש ראיות או אין ראיות. אתה, יוסי סטדבון, ליווית את החקירה הזאת של משה קצב בכל מיני אופנים, ובוודאי ידעת דבר אחד או שניים יותר מאשר אנחנו ההדיוטות, שרק ניזוננו מהתקשורת ולא ידענו תמיד לפרש בדיוק את מה שאנחנו שומעים מההיבט החקירתי. כאשר שמעת שהתיק עובר על הפרקליטות ואחרי שהוחלט בפרקליטות לגבש את הסדר הטיעון, מה אתה חשת כלפי התיק הזה? מאחר ובאותה עת אני כבר הייתי מחוץ למשטרה ולא ממש הכרתי את... כן, אבל ידעת יותר מאשר הדיוטות מהציבור, זאת אומרת, ידעת יותר מאשר. כמשפטן אני חייב להיזהר, אני לא יכול לשקול ולהחליט האם נהגו ראוי או לא נהגו ראוי. אין ספק שהפרקליטות צריכה לבדוק את עצמה בעניין הזה של הסדר הטיעון, נוכח החלטת בית המשפט הכל כך משמעותית, ונוכח פרק הזמן הארוך שעבר והגלגולים שעברו הסדר הטיעון, מהופעה של היועץ המשפטי לממשלה שאומר שיש פה אונס, עד להסדר טיעון שבראייה לאחור נשמע ממש לא אמיתי. ומה קרה ומדוע לא היו מוכנים ללכת עם התיק הזה, זה בהחלט עניין לשיקול דעת ולבדיקה של הפרקליטות ולהפקת לקחים. אני חושב שמקרה מסוג כזה, אני כך מקווה, לא יחזור על עצמו. עבר לך בראש, למשל, עברו לך בראש מחשבות כמו, הנה הם שוב פעם בוחרים בדרך הקלה, יש להם חוסר בכוח אדם, אין להם זמן, אני יודע, עומס תיקים, הם בטח רוצים גם להקל על בתי המשפט, שוב פעם העניינים האלה יאפשרו לעבריין מין חמור לצאת בעונשים קלים בלבד. עברו לך מחשבות כאלו בראש? זו מחשבה שבדרך כלל נוטים לייחס לפרקליטות, אני לא חושב שהפרקליטות שקלה את השיקולים האלה, היא שקלה להערכתי את הנקודות חוזקה ואת החולשה שבתיק, את, יש בעייתיות בכל התיקים האלה, בגלל בלבול, בגלל לחץ, בגלל שכחה, בגלל הרבה מאוד מרכיבים אחרים, היא גם שקלה להערכתי את הפגיעה בשם של מוסד הנשיאות, את כל מה שקשור בפגיעה באותן מתלוננות. אבל שוב, כל השיקולים האלה בראייה לאחור הם שיקולים שהם אינם שיקולים, ובית המשפט אמר את דברו, ואני חושב שגם הפרקליטות צריכה להסיק מכך מסקנות. יוסי סטדבון, האם התביעה והמשטרה, וזה אני שואל אותך פשוט שאלה אינפורמטיבית, האם התביעה והמשטרה יכולים גם לחזור בהם מההסכמה, מגיבושה של עסקת טיעון במהלך המשפט, באחד משלביו או לאחריו? הסכם טיעון שנחתם בין
או הסכמות שהן מובאות להחלטת בית משפט, בית משפט לא מחויב לקבל את הסדר הטיעון, וזה המקום היחידי שבו אפשר לחזור מהסדר הטיעון. ברור שאם אחד הצדדים חוזר בצורה חד צדדית מעניין, אז אין הסדר טיעון, אבל מדינה לא יכולה להרשות לעצמה, לאחר שהיא סיכמה על הסדר טיעון, שאומר שהעונש יופחת מרמה כזאת לרמה אחרת, או השאירו את העונש לשיקול דעת של בית משפט, או שישנו סעיף עבירה מעבירה חמורה יותר לעבירה קלה יותר, תמורת ההודעה של אותו נאשם ולחסוך את תהליכים המשפטיים, אני לא רואה שזה אפשרי שהמדינה תחזור במתחייבות שכזו, אלא אם כן היו דברים שלא היו בידיעתיו, שמתאים את הכף, קרי למשל, הוא עשה עבירה נוספת באותה תקופה, או התגלו דברים שמחמירים בצורה משמעותית את הראיות כנגדו, או את המסובכות שלו בביצוע העבירה, זה בהחלט יכול להביא לשינוי, אבל ברובם המכריע של המקרים, אני לא רואה אפשרות שכזו. אולי לסיום עוד שאלה אחת, האם להערכתך הסדרי טיעון שכאלה מעבירים או שלא מעבירים מסר לעבריינים שאפשר להתפשר עם המדינה גם אחרי שעוברים על החוק? עבריינים בתפיסה חושבים או משוכנעים שהם לא יתפסו. מרגע שהם נתפסים, כבר שהם עושים מאמץ מרבי לצמצם את המעורבות שלהם בביצוע עבירה, לקבל את העונש הקל ביותר. אבל ברור שככל שמדובר בעבריין שחי מפשע ושיש לו מסרי על תנאי ברי הפעלה ושהוא מוכר למערכת המשפטית ומוכר למערכת התביעתית וגם למערכת המשטרתית, הסיכוי שבית המשפט ייתה להקל איתו נמוך יותר. כל עבריין לוקח בחשבון שהוא עלול לשלם מחיר, הוא מאוד מקווה לא לשלם אותו, אבל בשיטת המשפט הישראלית בהחלט ייתכנו מצבים שבתי המשפט יקלו עם אנשים משום שיקבלו את הטיעונים שלהם על ילדות השוקה ועל מסתבכות בלי רצון וכל מיני סיפורים באמת קורא לב, ובחלק מהמקרים בית המשפט מקבל את זה. אין לנו עדיין הצעת החוק של הבניית שיקול הדעת השיפוטי שמצמצמת את שיקול הדעת של השופטים ומונעת שתהיה חוסר אחידות גדולה. יכול בהחלט להיות אותו מקרה אצל שני שופטים באותו בית משפט, באותו מסדרון, שופט אחד יפסוק מסר בפועל, שופט שני ייתן מסר על תנאי, ובעניין הזה אין אחידות ואין ודאות בענישה, וגם לטעמי הענישה היא קלה מדי. אבל שוב, שוקדים על הצעת חוק, אני מקווה שהיא תעבור. ניצב בדימוס יוסי סדבון, בעבר מפקד מחוז תל אביב וראש אגף החקירות של המשטרה, אני מודה לך מאוד על השיחה הזאת. תודה לכם. ערב טוב לך. ועכשיו נשמע את פינת העמדה מפיה של הדוקטור דנה פוגאץ', ראש מרכז נוגה למען נפגעי עבירות אלימות, חברת סגל ומרצה בכירה בפקולטה למשפטים בקריה האקדמית אונו. קשה מאוד להגיד משהו בעד הסדרי טיעון או נגד הסדרי טיעון. העמדה שלנו כמייצגי נפגעות עבירות חמורות היא שצריך קודם כל לקחת בחשבון לעניין הסדר טיעון את דעתו ואת עמדתו של נפגע העבירה. הסדרי טיעון הם כורח בל יגונה, כמו שנאמר לא אחת, ולכן קשה לבוא ולהגיד באופן גורף אין לעשות בכלל הסדרי טיעון. הבעיה הגדולה ביותר היא שהסדרי טיעון כאלה נערכים, אבל הם עדיין נערכים בלי שדעתו של נפגע העבירה טובה בחשבון. נפגע העבירה צריך לזכור לא רק שהוא האדם שבעצם העבירה הזו השפיעה עליו באופן אישי, הוא גם אדם שלעיתים קרובות מאוד יש לו מידע, מידע שלא תמיד אפילו לפרקליטות יש. ולכן ההתייעצות עם נפגע העבירה היא לא רק כדי לצאת ידי חובה וכדי לצאת בסדר עם נפגע העבירה. ההתייעצות הזו יכולה ללמד גם את הפרקליטות, את הרשויות, מידע לגבי הפוגע, לגבי הפגיעה, מידע שאולי ישנה את הסדר הטיעון שאותו רצו לכרות עם אותו נאשם. נאשמים תמיד נהנים מהסדר הטיעון. אם נאשם לא היה נהנה מהסדר הטיעון, הוא לא היה מבקש להגיע להסדר הטיעון. את זה צריך לזכור כשורה ראשונה. ולכן השאלה היא מי ייפגע מהסדר הטיעון וכמה הוא ייפגע. וזה תמיד יהיה נפגע העבירה. מניסיוננו, נפגע העבירה שהתייעצו איתו לגבי הסדר הטיעון, הוא נפגע העבירה שיהיה מרוצה בסופו של דבר, גם אם ההסדר הזה יהיה הסדר מקל. ברגע שיקחו אותו בחשבון, ברגע שישקפו בהסדר גם את עמדתו, מראש הטענות שלו כלפי מערכת המשפט תהיינה טענות פחותות, ואולי הוא אפילו יהיה מרוצה מהיחס לא הוא זכה במערכת המשפט.
פינתה של העורכת הדין פוגץ'. ואנחנו עכשיו עם עדכון חדשות מירושלים, עכשיו 10:31 דקות. שלום רב, מנכ״ל ועידת הנשיאים של הארגונים היהודיים בארצות הברית, מלקולם הונליין, ביקר בדמשק בעת האחרונה. גורמים בכירים בירושלים מכחישים דיווח שהנסיעה הייתה בשליחותו של ראש הממשלה. נגיד בנק ישראל, פישר, מברך על המלצות ששינסקי ואומר כי הן מאזנות בין צורכי המדינה לבין הסיכונים והעלויות של היזמים. יושב ראש חברת נובל אנרג'י, צ'רלס דיווידסון, שב והביע את התנגדותו להמלצות בנימוק כי אושרו לאחר שהתחילו העבודות באתרים תמר ומרי בי. שותפויות הגז אומרות כי ועדת ששינסקי הסיבה נזק שאין לו תקנה למשק האנרגיה ומפלה אותן לעומת הגז המצרי. התנגדות רחבה של מדינות רבות ליוזמה של הממשל בארצות הברית לאסור להטיס סוללות ליטיום מחשש שיגרמו לשריפה במטוסים. מתנגדות ליוזמה מדינות האיחוד האירופי, סין, יפן, דרום קוריאה וישראל. עד כאן. שלישי בפוליטיקה. יש לנו עניין שישרו כאן יהודים, שיהיה ברור שזה הבית. לוחם ארץ ישראל השלמה, בקרב על חייו. רציתי להיות טוב. ינון מגל עם חנן פורט ברעיון אמיץ ונוגע ללב. אתה מפחד מהמוות? כי הוא זה לא מפחד. פוליטיקה, שלישי, 9:30 בערוץ הראשון. נמצאת איתי לבנת פורן. לבנת, מה תספרי לנו בפרסומת זו? עובד מדינה שסבל מסוכרת והפרעות בנשימה, עבר התקף לב וניתוח מעקפים. הוא ודאי פנה אליכם וקיבל 240 אלף שקלים ממס הכנסה ופטור מתשלום מס לכל ימי חייו. לכל ימי חייו, וואו, חלית? נפצעת? היום כבר כולם יודעים לאן לפנות. המרכז למימוש זכויות רפואיות. לייעוץ ראשוני חינם, כוכבית 2468. באופטיקה אלתרין 55% הנחה. אופטיקה אלתרין, 5 ימים אחרונים. משפצים את הבית? תיכנסו ליד פרזול, בחרו ידיות חדשות למטבח, פרזול איטלקי לחדר האמבט ופרזול דקורטיבי לחדר השינה שלכם. שימו יד פרזול. יד פרזול, הרצליה תל אביב קריית ביאליק. אם הבנק שלך גובר ממך עמלה על כל פיס קטן ועל כל פעולה בנק יב נפתח לכולם עכשיו אז פה חשבון בלי עמלות עובר ושב בנק ישראל קבע בנק יב הזול ביותר בחשבון עובר ושב מכל הבנקים ועכשיו פתוח לכולם עשרות אלפי לקוחות חדשים התטרפו לבנק יב והרוויחו התטרפו גם אתם ותרוויחו חשבון בלי עמלות עובר ושב כן, בלי עמלות עובר ושב הבנק יב להתרפות כוכבית 2617. את אישה חזקה, את לא חייבת לראות שברים בעתיד שלך. כיום, כדי להפחית את הסיכון לשברי אוסטאופורוזיס, קיים טיפול תרופתי במינון של פעם בחודש בלבד. פני לרופא שלך למידע על הטיפול החודשי לאוסטאופורוזיס, היחיד במינון של פעם בחודש. מוגש מטעם סנופי אבנטיס. בימים אלה מגיעים לישראל אלפי משתתפים חדשים של תגלית ועלינו מוטלת משימה חשובה אך פשוטה לקבל אותם בזרועות פתוחות בחיוך כמו שמגיע לשגרירים שלנו בעולם תגלית זו משימה לאומית אני את ירושלים מכיר כמו את כף ידי, אבל עכשיו אני לומד להכיר אותה מחדש. יותר גשרים, יותר מעקות הפרדה, מערכות להסעת המונים. כן, מהפכת התחבורה של ישראל בדרך אליך, והבטיחות מעל לכל. אבל כל ההשקעה הזאת לא שווה כלום, אם לא תחליט להציל חיים. לעולם, אבל לעולם, אל תחצה קו הפרדה רצוף. נוהגים באחריות. משרד התחבורה, הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים. המטבח הישן יכול להיראות חדש לגמרי. היכנסו ליד פרזול, בחרו ידיות דקורטיביות למטבח ותתחדשו. בתוך דקות המטבח ייראה חדש. שימו יד פרזול. יד פרזול, הרצליה תל אביב, קריית ביאליק. רשת בית של כל ישראל, עכשיו 10:35 דקות בדיוק. האם הסדרי טיעון פוגעים באינטרס הציבורי? משדר מיוחד בעקבות הכרעת הדין במשפטו של משה קצב במסגרת הערכת מצב. עמנו עכשיו על קו הטלפון העורכת דין טובה פרי, בעבר בחירה בפרקליטות, מי ששימשה כ-21 שנה כפרקליטה במחוז המרכז של הפרקליטות בתחום הפלילי. שלום לך עורכת הדין טובה פרי. ערב טוב. אותך רציתי לשאול שאלה ראשונה, האם בעצם טובה פרי, העסקות הטיעון אינם הופכים בעצם את הפרקליטות למין גוף מגשר בין הנאשמים לבין בית המשפט? לא, ממש לא. אני יכולה לומר לך שהם בהחלט הרע במיעוטו.
אבל לפעמים כורח המציאות, אין ברירה. יש מצבים שמתלוננות, למשל, אני אתן לך דוגמאות, לא מעוניינות להעיד, או שהמצב הנפשי שלהם מתדרדר והולך, או שיש לנו, לנו, אני מתכוונת לפרקליטות, יש בעיות בראיות, ולכן במסגרת השקלול נתונים הכללי, אני חושבת שזה בהחלט הרע במיעוטו. כן. הייתי באמת במקרה הזה שבעקבותיו אנחנו משדרים את התוכנית הזאת, נאמרו על ידי בכירים בפרקליטות דברים לכאן ולכאן, וכשאני אומר לכאן ולכאן זה כמובן בלשון המתה, זה 180 מעלות, זה עבר מתיק בטוח כבטון אל תיק לא בטוח שמסריך הסדר של טיעון. מה להערכתך עשתה הסדר הטיעון בפרשה הזאת לפרקליטות, אם בכלל עשה? תראה, אני כמוך יודעת וקוראת ושומעת, אבל אני חושבת שאנחנו צריכים לדון את הפרקליטות ברגע האמת. כלומר, מה היו פני הדברים והעובדות כאשר הפרקליטות הגיעה למסקנה ש... הרע במיעוטו הוא הסדר טיעון מקל עם הנאשם. אני חוששת שבאותה תקופה המחלוקות היו כל כך גדולות בפרקליטות, שנעו בין אמונה מוחלטת במתלוננות ומוכנות לכתב אישום כפי שהוא בסופו של דבר הוגש, לבין אי הגשת כתב האישום. ואני חושבת שהקיצוניות הזאת שנעה בין הדעות, בין אנשים שחשבו שלא צריך להגיש את כתב האישום, לבין אנשים שסברו אחרת, הייתה בעייתית מאוד, בהחלט. כן, אני אומר לך מה יכול הציבור, אנחנו דיברנו קודם על מערכת האמון שלה זקוקה, הפרקליטות, מערכת המשפט, מהציבור, מהציבור הרחב, כמה שמערכת האמון הזאת תהיה יותר רחבה ומוצקה, כך ייטב. אבל יש מי שרואים את התמונה בכללותה ושומעים חדשות ושומעים על התלונות של הפרקליטות, על מצוקה של כוח אדם ועומס של תיקים והמאבק הבלתי פוסק על תקציבים עם האוצר, ואז כשהם שומעים על עסקת טיעון, אני לאו דווקא מכוון לעסקת הטיעון במשפטו של קצב, בכלל על עניין עסקות הטיעון, הם אומרים לעצמם בתנאים כאלה בוודאי. בפרקליטות לא מסוגלים אולי להשלים מרוב עומס את העבודה בתיקים ולרדת ממש ממש עד לשורשיה של האמת, ומצאו לעצמם את השיטה כדי להקל על עצמם. א', אני לא חושבת שזה פטנט שהפרקליטות המציאה דרך אגב. אם כבר אנחנו ממש רוצים לרדת לשורש האמת, הרבה מהמקרים זה בית המשפט הוא שממליץ, מציע. אולי בגלל אותן סיבות. אני לא חושבת שבית המשפט רומז או דוחף בגלל אותם סיבות של הפרקליטות. כלומר, בית המשפט לא רואה את הבעיה של כוח אדם שהיא בעייתית בפני עצמה, או כוח אדם שעובד מבוקר עליי. לא, אני מדבר על העומס, גם בתי המשפט הרי סובלים מעומס. כל תיק כזה שמסתיים בעסקת טיעון, מסיים תיק ואת יודעת, העומס הולך וקטן. אולי זה אילוץ שבעתיו... גם שופטים ממליצים על עסקות טיעון שלא במקומן. אני חושבת שהשופטים ממליצים על העסקאות הללו הרבה פעמים שלא במקום. כן. הייתה, ולפחות מהחוויה האישית שלי, היו מקרים שבהחלט אני הייתי מוכנה להיאבק, ובית המשפט בהחלט לחץ על הסדר טיעון, כאשר בסופו של דבר בהסדר הזה ישנה הקלה עצומה לכל הצדדים. כן. כמובן שאתה יודע, הדרך היא מאוד מאוד קצרה ומקלה עם כל הצדדים, כן. גם עם בתי המשפט וגם עם הפרקליטות, אבל אני לא חושבת שהדבר נעשה תמיד מאותם טעמים. כן. האם קרה בעבר שבתור עובדת בחירה בפרקליטות את היבטת בחומר משטרתי על אודות חקירה שהושלמה והגיעה לפרקליטות עם המלצה שהגיעה, בחנתם את הטענות, בחנתם את הסעיפים של החקירה הזאת ופניתם בחזרה
למשטרה לחזק פה ושם, אולי לחקור מחדש, כדי למנוע אפשרות או להידחק למצב של כוח לבצע עסקת טיעון מחוסר הוכחות. בוודאי, בוודאי, בעיקר בתיקים שאני עסקתי בהם, הם היו תיקי פשע חמור. ובתיקים מהסוג הזה אנחנו משתדלים לסגור כל פינה אפשרית, גם מהבחינה הזו שלא נופתע, וגם מהבחינה הזו של להיות בטוחים שאנחנו נעמוד בהרשעה כמעט בטוחה. ובהחלט המשטרה נשלחה פעמים רבות, הלוך וחזור, הלוך וחזור, ו... ובחו והשלימו השלמות רבות, משום שזה היה כורח המציאות, כן? בהחלט. כן. למרות עורך דין פרי שבתי המשפט אינם צד להסדרים בין התביעה לנאשם, הכלל הוא שבית משפט יקיים את הסדרי הטיעון, וזאת אם לא הוברר לו שנפל פסול או פגם מהותי כמו הטעיה, לחץ, פיתוי, מהסוג הזה בהסדר, או שהעובדות חורגות באופן קיצוני ובוטה מאלה שהוכחו בהליך שכבר התקיים בפניו. האם את מעריכה שבהינתן כל הדברים האלה אפשר גם להונות שופטים? להונות באיזה מובן? כלומר שיבוא פרקליט וייתן מידע לא נכון? שיתאים את המידע לחפצו. אני לא רואה את האפשרות הזאת, לפחות לא מניסיוני. מעולם לא נתקלתי באפשרות כזו בכלל. ממש לא. אני חושבת שבתי המשפט, לפחות בכל המקרים שאני הופעתי בפניו, קיבלו את הסדרי הטיעון שהוצאו, ובדקו סבירות של הסדר הטיעון בהתאם לכתב האישום, אם הוא שונה או לא שונה, אבל אני לא נתקלתי באיזשהו פתח לעונה, ממש לא. כן, המוריינת שלנו הראשונה בתוכנית, אני לא יודע אם שמעת אותה, הייתה שופטת בדימוס, נשיאת בית המשפט המחוזי בתל אביב, השופטת עדנה בקנשטיין, והיא העלתה כאן הגיג מטעמה, להערכתה צריך לאסור בכלל אפשרות להסדרי טיעון עם אנשי ציבור. כשמגישים תביעה נגד איש ציבור, צריך להשמיט לחלוטין את האפשרות לערוך עם אנשים כאלה הסדרי טיעון. האם כעובדת בחירה בפרקליטות, הדבר הזה נופל אצלך על אוזניים קשובות ומוכנות? אני לשעבר, כן, אני רוצה לציין את הדבר הזה. כן, כן, אנחנו נזכרנו בהתחלה, כן. כן, אוקיי. אני לא הייתי מוחלטת בהגיג הזה. כלומר, אני אסביר את עצמי. אני חושבת שההגיג הוא הגיג ציבורי נכון. כלומר, הייתי רוצה באמת שהפרקליטות... מהבית של הניקיון הציבורי, כן. בפן הציבורי. ציבורי, כן. בפן הציבורי אני הייתי רוצה שאנשי ציבור א' יורשעו וב' יאנשו במידה ואכן יימצא שהם עשו את העבירה. אני חושבת שהעונש הזה הוא עונש ציבורי, הוא עונש של עירו ועיראו יותר מכל דבר אחר. ולכן אולי אני מנסה לרדת לעומק הגיג, כן? אני חושבת שאולי בגלל זה כבוד השופטת אמרה את שאמרה. הגיג זה אולי קלות משהו בכינוי, זה מחשבתה, כלומר, ככה היא באמת... כן, אני מניחה שזה אולי wishful thinking כזה, כן. אבל אני לא רואה את זה אפשרי במקרים שבהם הפרקליטות מעוניינת שאיש ציבור מסוים יורשע ויענש, כאשר חומר הראיות הוא בעייתי. ברור. ואז יש איזושהי דרך ביניים שקוראים לה הסדר טיעון. כן. עורך דין טובה פרי, בעבר בחירה בפרקליטות, כפי שאמרנו, שימשה כ-21 שנה כפרקליטה במחוז המרכז של הפרקליטות בתחום הפלילי, ואני מבקש להודות לך על ההשתתפות שלך בתוכנית שלך. תודה רבה. בערכת מצב, עכשיו 10:46 דקות, פרסומת. מאז קום המדינה דאגה עמידר לבית לשני מיליון איש. כיום כרבע מיליון ישראלים גרים בבתים של עמידר. מהצפון עד הדרום, במלחמה ובשלום, עמידר, חברת הבית של ישראל.
את אישה חזקה. את לא חייבת לראות שברים בעתיד שלך. כיום, כדי להפחית את הסיכון לשברי אוסטאופורוזיס, קיים טיפול תרופתי במינון של פעם בחודש בלבד. פני לרופא שלך למידע על הטיפול החודשי לאוסטאופורוזיס, היחיד במינון של פעם בחודש. מוגש מטעם סנופי אבנטיס. מה? כן כן, 55% הנחה עכשיו באופטיקה הפרין, 5 ימים אחרונים. עצמו עיניים לרגע ודמיינו אושר גדול, חיוך שמרוח על הפנים, תחושה נפלאה, אהבה. עכשיו פתחו את העיניים וחייגו Love Me 1-900-50-50-50, מספר טלפון אחד, וגם אתם תוכלו להכיר את אהבת חייכם. Love Me 1-900-50-50-50, זה יעיל וזה עובד, תבדקו בעצמכם. Love Me 1-900-50-50-50, בעלות שיחה ברשת המנוי בתוספת 50 אגורות לדקה. Happy Sale בסופר פארם עם לונה פארק של מבצעים, מאות מוצרים ב8 שקלים. לדוגמה, שמפו הוואי 700 מיליליטר, אבקת כביסה קולון קילו 250 גרם, קמיל בלו על סבון 750 מיליליטר, ועוד מאות מוצרים ב8 שקלים בלבד. Happy Sale, עכשיו בסופר פארם. מעסיק, עומד להתקשר עם קבלן שירות בענפי השמירה, ההבטחה או הניקיון? שאל אותו אם יש לו רישיון ממשרד התמ"ת. על פי החוק, מ-1 בינואר 2010, קבלן שירות המעסיק עובדים בענפי השמירה, ההבטחה או הניקיון, מחויב ברישיון ממשרד התמ"ת. קבלן שירות בענפים אלה, הפועל בלי רישיון, עובר עבירה פלילית. ודא עוד היום כי לקבלן השירות רישיון בתוקף. לרשימת קבלני שירות המחזיקים ברישיון ולפרטים נוספים, moital.gov.il. את אישה חזקה, את לא חייבת לראות שברים בעתיד שלך. כיום, כדי להפחית את הסיכון לשברי אוסטאופורוזיס, קיים טיפול תרופתי במינון של פעם בחודש בלבד. פני לרופא שלך למידע על הטיפול החודשי לאוסטאופורוזיס, היחיד במינון של פעם בחודש. מוגש מטעם סנופי אבנטיס. הערכת מצב, עכשיו בדיוק 12 דקות לפני השעה 10, האורחת האחרונה שלנו בתוכנית, העורך דין ברוריה לקנר. עורך דין ברוריה לקנר מתמחה בהתדיינות אזרחית מסחרית וניהול הליכים משפטיים בתחומי המשפט, בין השאר גם נציבת תלונות הציבור של לשכת עורכי הדין, חברה מייסדת של פורום עורכות דין בישראל ויושבת ראש הוועדה הארצית ליחסי עורכי דין שופטים של לשכת עורכי הדין. ערב טוב לך, עורך דין ברוריה לקנר. ערב טוב, איזה פתיח. האם, כן, טוב, נו, זה הכל את הפתיח. האם הסדרי הטיעון, עורך דין לקנר, האם אפשר לראות בהם חלק מההתנהלות הישראלית המסתפקת במראית עין וקיצורי דרך? לא הייתי מכנה זאת מראית עין וקיצורי דרך. זהו רע הכרחי. אין ברירה, זה רע הכרחי, מפני שמקום שיש לנו עומס רב על על מוסדות האכיפה, בין אם זה הפרקליטות או בתי המשפט, ובמקרים בהם יש מידה מסוימת של זרוז הליכים אל מול צמצום הוצאות והיכולת להביא נאשם להכרעה של ההרשעה בדין, יש פעמים שיש פשוט הצדק ותועלת ואינטרס ציבורי שעניין מסוים יסתיים בצורה מהירה. רק יש לי בעיה אחת לא פשוטה עם זה שהרבת את עניין העומס, שלדעתי הוא עירוב מסוכן, וזאת מההיבט שכבר דנו בו בתוכנית הזאת, מההיבט אמון הציבור במערכת המשפט. עומס זה דבר שהציבור לא יקבל כסיבה לעסקות טיעון. אז בוא אומר לך, אנחנו חיים במערכת של אילוצים, והציבור ער למצוקה בבתי המשפט. וחלק מאמון הציבור בבתי המשפט זה בין היתר שמקום שמחליטים בכל זאת להביא דיון מסוים להכרעה, שהוא יקבל את מקומו הטבעי. לכן אין מנוס אלא גם להיעזר במנגנון חוקי מקובל שהוא לתועלת הציבור ברוב המכריע של המקרים של הסדרי טיעון. אנחנו חיים כולנו במערג של אילוצים ועומס בתי המשפט הוא רק אחד מהם. זאת לא סיבת הסיבות אף פעם, אבל בהחלט חלק בלתי נפרד מהמערג. הסיבה העיקרית, ואת זה הציבור... אני רוצה להזכיר לך שבמשפטו של, במשפטו של משה קצב, העניין הזה לא רק שהיה לו משקל רב, אלא היה אף מאוד גורלי באשר לתוצאותיו של המשפט הזה. ייתכן, לא הייתי שם כדי לדעת איזה משקל לקח כל אחד מהמרכיבים בסך כל המשקל המצטבר שהביא את הפרקליטות ואת היועץ המשפטי להסכים לעסקת הטיעון. אני דווקא סוברת
שהמשקל המכריע ניתן דווקא לעובדה שהראיות לא היו נחרצות. ולכן העדיף היועץ המשפטי לממשלה והפרקליטות שתהיה הודעה בביצוע מקצת מהעבירות, אמנם מופחתות מהעבירות החמורות יותר שהוא נחשד בהם, אבל אז לקנות במרכאות כמובן הרשעה ודאית. אבל אין ספק שגם הנושא של ניהול משפט כנגד נשיא מדינה, זה נימוק שבהחלט ניתן לו משקל. כן. בהכרעות דין ובמהלך גזירת העונש, כל הצדדים שמעורבים במהלך הזה, הם כל אלה מובעים לצד השיקולים שקשורים לעבירה, גם שיקולים אישיים, כמו שאת אמרת, שקשורים לעבריין, לנסיבותיה של העבירה. האם הטיעונים האלה עולים גם בעת גיבושה של עסקת הטיעון? במסגרת עסקת הטיעון, ולא במקרה קוראים לעסקה, ולא במקרה הזכרת שאני מגיעה דווקא כעורך הדין מתחום המשפט האזרחי, זו עסקה לכל דבר, עסקת טיעון, הסדר טיעון, הוא חוזה לכל דבר. המונחים שבאים דווקא ממנגנון הפשרה המקובל בהליך אזרחי, זה מסע ומתן לכל דבר. עומד פרקליטו של הנאשם, הסניגור מצד אחד, עומדת בדרך כלל מולו התביעה שמיוצגת על ידי פרקליט מטעם המדינה, ומנהלים מסע ומתן של תן וכך. אני אשים אותך בעבירה הזאת, אתה מציע עבירה מופחתת. זה מסע ומתן שמכנס בתוכו את כל המרכיבים של מסע ומתן אזרחי. רק שפה ישנם כללים שנקבעו גם בפסיקה וגם בנוהל שקיים בפרקליטות. את חושבת שהציבור ששומע אותנו עכשיו יש לו יכולת להקל את הדברים שאת אומרת כחלק ממנגנון הצדק שלנו? אני סבורה שכן, מפני שישנם מנגנוני בקרה שמכניסים את הפרקליטות לסד. לא כל עסקה מתאשרת בסופו של דבר על ידי בית המשפט. זאת אומרת, המבחן הוא הסף שמפעיל בית המשפט שרשאי שלא לאשר את העסקה. ומקום שבית המשפט סבור שאין איזון הולם בין ההקלה בחומרת העבירות שמואשם הנאשם, או העונש שהוסכם על התביעה, לבין אינטרס הציבור, אז בית המשפט לא מאשר את העסקה. אז חזרנו לאמון הציבור. צריך הציבור להאמין במערכת המשפט שמקום שהפרקליטות חורגת מסמכותה, ובואו נקווה שזה לא קורה, אבל מקום שזה קורה ונרקמת עסקה שנוגדת את האינטרס הציבורי, או מה שאתה מכנה את הצדק, שבית המשפט לא יאשר אותה. עורך דין דרויה לקנר, מתמחה בהתדיינות אזרחית, מסחרית וניהול הליכים משפטיים בתחומי המשפט. אני מאוד מודה לך על ההשתתפות שלך בתוכנית שלנו. תודה רבה. לילה טוב. ולפני שנחתום, הנה פינתו של הפרופסור אברהם ציון מהמרכז האוניברסיטאי אריאל בשומרון. עסקת טיעון היא הסכם שנערך בין התביעה לבין הנאשם במסגרת משפט פלילי. הנאשם מסכים להודות באשמה פחותה, ובתמורה התביעה מוחקת לו עבירות חמורות יותר, ואף מסכימה לעונש מופחת. הדבר משרת הן את בית המשפט, הן את התביעה והן את הנאשם. לתביעה ולבית המשפט היא חוסכת זמן ועבודה, ולנאשם היא חוסכת גם זמן, גם עבודה, גם כסף וגם פרסום שלילי. עסקת טיעון היא בעצם פשרה בין התביעה לנאשם, וכבר נאמר עליה כי היא הכרח בל יגונה. שופטים רבים התבטאו בנושא שללא הסדר טיעון בתי המשפט היו פשוט נסתמים. על פי פרסומים בארצות הברית, כ-95% מהאישומים נסגרים בעסקאות טיעון. בתי המשפט אומנם אינם כפופים לעסקאות הטיעון, והם מוסמכים שלא לקבלם, אך בדרך כלל הם מקבלים אותם. ניתן להתייחס למוסד זה בכמה אופנים. בגלל חוסר הזמן אבקש להתמקד בפן אחד שלו, שיורד לשורש הדמוקרטיה וחופש האדם. כידוע בישראל, כמו בכל מדינה דמוקרטית, אדם הוא חף מפשע כל עוד לא הוכחה אשמתו. לפי שיטת משפטנו, שנקראת השיטה האדברסרית, נאשם בדרך כלל יכול למלא פיו מים, והתביעה חייבת להוכיח את אשמתו מעל לכל ספק סביר. בפועל, אין המצב כך. הנאשם לא פעם מוצא עצמו כי הוא זה שחייב להוכיח את חפותו מעל לכל ספק סביר. כמה פעמים קרה לנו שהגענו לבית המשפט, בתיק שאנו מעורבים בו אישית, כמו למשל בתיק תעבורה או בתיק של עבירות בנייה, כמו סגירת מרפסת, ומצאנו עצמנו במצב מהופך. במקום שהתביעה תוכיח את אשמתנו,
אנו האזרחים חייבים להוכיח את חפותנו מעל לכל ספק סביר. לעתים קרובות אנו עומדים משתאים מול שיתוף הפעולה הדוק בין התביעה לבין בית המשפט. אנחנו מהר מאוד לומדים, תוך ישיבה של שעה או חצי שעה באולם בית המשפט, כשאנו מחכים לתורנו, כי בית המשפט אינו מקבל חלק גדול מהחלטותיו ללא הסכמת התביעה, אפילו במה שקשור לתחיית דיון או תחיית מועד לביצוע צו הריסה. הסכימה התביעה? תהיה תחייה. לא הסכימה התביעה? לא תהיה תחייה. לא פעם, מערער הנאשם, עד כמה היה ניתן בקלות לוותר על אחד מהם, או על התביעה, או על השופט היושב בדין. ועד כאן, הערכת מצב, ערך נדיר צור, הטכנאי אלכס גורליק בהפקה שירה מיידני, כאן מנחם פרידמן, תודה לכם על ההזנה, לילה טוב.